שלום לחברי הוועדה, כאן השנה בהליפקס. אני אומנם יושב איתכם סביב השולחן, אבל אתם יודעים שכל עולמי הוא עולם הבריכה והמרכז ההידרותרפי במבואות החרמון, שהוא למען כל הקהילה בגליל ובגולן. אז אני יודע שלפעמים אני קצת נודניק, אבל אנחנו היום רואים את הבית החדש. בפעם הקודמת שהייתם בארץ, חלקכם נכנס וראה את תהליך הבנייה והיה שותף לראות את העובדים, את הקבלנים, את כל בעלי המקצוע שבונים ואיתנו ביחד את הפרויקט הזה. היום הבית הזה מוכן, לא כל כולו, אבל הבריכה המחודשת של ה-28 מעלות היא בדרך להיפתח בימים הקרובים, כאשר בעצם חוץ מהבור שהיה כאן, שאתם זוכרים, הכל חדש ומחודש. התקרה, מערכת המיזוג אוויר עדיין לא הורכבה, אבל אנחנו מגייסים את הכסף להרכיב אותה. לספיישל אולימפיק יש כאן 250 מקומות ישיבה, דבר שלא היה כאן אף פעם, ואני מודה לכם על זה שאתם ביחד איתי, א', מאמינים בי ובפרויקט. אני אראה לכם בסוף שהמקום הזה לא רק מציל חיים, אלא הוא מרכז אזורי לטיפול באנשים, בילדים, מגיל 0 עד 120, שזקוקים לזה, ובעזרתכם, בהחלטות שלכם, אתם קובעים את הגורל של האנשים שגרים בגולן ובגליל. זה נשמע דרמטי, אבל זה אמיתי. אנחנו נוגעים בכל אחת ואחד שזקוק למגע ולטיפול וליחס שלנו, ובכך אנחנו מעריכים את חייהם. אני מאחל לכולנו מפגש פורה, נחמד. אתם שמים לב, הבאתי את אופיר הפעם לקנדה, שיהיה איתי ביחד, מנהל המתנ"ס, שהוא גם מתפעל את הפרויקט הזה, בשביל לא להעמיס הוצאות נוספות, בשביל להפעיל את זה עם הכוחות העצמיים שלנו, ואני מקווה מאוד שאנחנו נעשה כאן 3-4 ימים, כולל הטיול ביום האחרון, של חיבור עם הקהילה, לא רק פרויקטים, אלא בכלל להיות ביחד. תודה רבה ודיון פורה. אוהב אתכם אמיתי מכל הלב. תודה. הנגשת הבריכה לטובת התלמידים בעלי הצרכים המיוחדים אשר לומדים בשכפים מהווה אבן דרך ואפשרות אדירה לכל תלמידינו, גם הסיעודיים ביותר, ליהנות מהבריכה הטיפולית במהלך כל השנה ומשפרת להם את איכות החיים. נכה של משרד הביטחון, מטופל בו בהידרותרפיה. הטיפול יוצא מהכלל, עוזר לי. מה שחסר לי כאן זה חדר כושר על מנת לחזק שרירים, שיהיה המשך ישיר לטיפול שאני מקבל אותו במים. נפצעתי במהלך השירות הצבאי שלי, והייתי על כיסא גלגלים, ובזכות ההידרותרפיה שבאתי וטיפלתי פה על הרגליים,
עמדתי על הרגליים, הצלחתי לעמוד על הרגליים שלי, ואני הייתי שמח מאוד אם היה פה גם חדר כושר, להמשיך לעשות את שאר הטיפולים שלי ועוד יותר להתחזק עם הגוף. הייתה לי תאונת דרכים קשה. לקחו אותי במסוק לבית חולים רמב"ם. ברגע הראשון, אחרי שהשתחררתי מבית חולים, מצאתי את עצמי לבריכה כדי לתרגל ולחזור לכשירות שלי ולחוזק שלי שהיה לפני התאונה. חדר כושר שיכולה להשלים את העבודה במים ולעזור לחזק את השרירים ואת הגוף בדרך להחלמה מהירה. אני גל, בן 23, סובל משיתוק מוחי. מקבל טיפול בבריכה ההידרותרפית פעמיים בשבוע. בזכות הבריכה אני מצליח לעבוד ולחיות חיים נורמטיביים. אני עובד בזכות הבריכה, כי היום אני עובד בארומה בבית קפה. אני נהנה לעבוד, נהנה לשחות. בזכות צוות המטפלים שמשקיע מראה אכפתיות ויחס אישי, אני נהנה להיות בבריכה ובכל שיעור נהנה יותר. זה מחזק לי את השרירים בכל חלקי הגוף, וגם אחרי השיעור אני נהנה לשחות, וזהו.